ערב טוב, אזרחים ועם ישראל יקר. לאחר מה שעברנו בשנה האחרונה ולאחר מה שאנחנו עוברים בשנה האחרונה, אנחנו האזרחים, עם ישראל היקר, לא יכולים לתת לזה להימשך. בקרוב, בתשובת צדק חברתי וארגונים נוספים יוצאים לרחובות, לא ימין, לא שמאל, לא שחור, לא לבן, לא יהודי ולא ערבי, לא חרדי ולא חילוני, כולנו ביחד. לא נאמין יותר לכנסת הזו ולא ל-120 חברי כנסת יוצאים לרחוב, עומדים, נותנים כבוד למגן ישראל, למשטרת ישראל, וסוגרים את המדינה. כל שוטר יקבל מאיתנו כבוד, שאנחנו נקבל ממנו כבוד, ונעשה צעדה עד הכנסת, עד בית משפט העליון, ועד הבתים של הפוליטיקאים והמנכ"לים אשר נמצאים במשרדי ממשלה. בבקשה ממכם, כל שוטר שאתם רואים בזמן ההפגנה, אנחנו יורדים ומכים לו ברך ואומרים לו שאנחנו אוהבים אותו והוא אח שלנו והוא מגן ישראל. ככה רק נצליח להילחם במלחמה נגד הפרקליטות שבתוך הפרקליטות, המשטרה שבתוך המשטרה וגם השופטים שבתוך השופטים. הגיע הזמן שנתעורר, זה המדינה שלנו, זה הארץ שלנו. הילדים שלנו הולכים לצבא ונהרגים בשביל האדמה הזו. מספיק עם החלטורות, מספיק עם הנפוחי בלונים שמתפוצץ לנו בפנים כל יום. אין פוליטיקה, יש משאל עם מהיום, ורק העם מחליט. כולכם בתי סוהר או תוכנית לגילוי מרצון מיד. בבקשה איתכם, ואתם איתנו.